אז מה שאני מאחל, דרך השיר הזה, שהשיר מתכוון, שכל הילדים שזקוקים לרפואה וישועה, יקבלו את זה עוד השבוע, אמן. יקבלו בשורות טובות. אמן. Yeah.
קטנה גם הוא מספס את התחנה שרדת תשתר חזרה לשכונה כל אפשר רק אם נמצא מחפש תמיד מוצא אם הוא נמצא לשם אחת המצא תות שרון אני נלמוד שהבן קורא הציון אבל שרשיים מגיע אפילו אפילו שעשינו משורה אמן. ביי ביי.